כמה פעמים הבטחתי לעצמי לצאת לרוץ, ואני לא מתכוונת לריצות של הבוקר עם הילדים. אני רוצה ליהנות מזמן האיכות עם הנכדים. לא רק שהם צריכים. הלוואי שהיה לי יותר זמן לקרוא. ספרים, לא דוחות כספיים. החלום שלי הוא לקחת פסק זמן של כמה ימים. גם על 5 דקות הייתי מתפשרת. אפילו אנשים שאני הכי דואגת להם בעולם, אומרים לי שאני צריכה לדאוג לעצמי יותר. רק בלאומית שמים את הבריאות שלכן במקום הראשון. לאומית, קודם כל את.